המשותף, את הבונה ואת המחבר. נעשה זאת מתוך תחושת שליחות ומתוך המחויבות הבסיסית לקיומה של החברה הישראלית ולביטחונה של מדינת ישראל, ביתו של העם היהודי, מבצרו ההיסטורי, מולדת בני עמנו. בדרכנו המשותפת נצעד שלובי זרועות כתף אל כתף, שלובי זרועות עם כל הכוחות הבונים במדינה. יש לנו את הנבחרת הטובה ביותר, את החבורה המנוסה ביותר שיש למפלגה כלשהי בפוליטיקה הישראלית. היום מתחיל המסע הארוך, העיקש והמחייב בדרך להחזרת מנהיגות שקולה, אחראית, מנוסה, שורשית ומאחדת למדינת ישראל. אני רוצה להודות לכל אחד ואחת מכם, לכולכם ביחד ולכל אחד ואחת לחוד. אני רוצה להודות לצוותי העוזרים שלי ושל חבריי, לחברי המטה ולצוות הפוליטי האיכותי, שותפיי לדרך שצעדו עמי לכל אורכה. תודה רבה לכולכם מעומק הלב. יחד נצא לעבודה, יחד לניצחון.